אחד הדברים שמפריעים לאדם מאוד מאוד בחיים שלו, גם בעבודת השם וגם בחיים בכלל, זה מה שנקרא ייאוש. ורמזו, הרי יש גמרא שאומרת, במסכת בבא מציעה, ייאוש שלא מדעת, מחלוקת אביי ורבא, קנה או לא קנה, אבל למדו את זה בדרך רמז, ייאוש שלא מדעת. אם אדם הגיע למצב של ייאוש, זה סימן שאין לו דעת. מה זה דעת? בדעת אלוהים תמצא. אם היה לך דעת, היית מוצא את הקדוש ברוך הוא, ויש את הקדוש ברוך הוא, אז מה שייך להתייאש? תייאש, אם הייתי חושב שאני עושה. כשאתה חושב שאתה עושה, אתה יכול להתייאש. אבל אם זה הכל השם עושה, הכל סייעתא דשמיא, אז מאיפה המקום לייאוש? הרי אין מעצור להשם להושיע ברב ובמעט, גם אם אתה רואה שכביכול קלו כל הקיצים, הרי תשועת השם כהרף עין. אתם יודעים מה זה הרף עין? טק, אחד כזה, יפעוף אחד, טק, בא ישועה. אז מה המקום לייאוש? הייאוש משתק את האדם. הייאוש למעשה מביא את האדם לשיתוק, לעצירה, לאי עשייה, לקיפאון, והאדם הזה הופך להיות מומיה. הוא מחפש כל הזמן את המיטה, זה מה שנקרא דיכאון. את המיטה, את השקט שלו, את העזבו אותי, אין לי כוח, וזה בר מינן מובים למחלות נפש מכאן ועד אחר כך. אף אחד מאיתנו חלילה לא היה רוצה למצוא לא את עצמו ולא את אחד מבני ביתו חלילה, או את אחד ממכריו במצב הנורא הזה. אתם יודעים, זה אחד הדברים הכי נוראים, אתם יודעים, מחלות נפש, בר מינן זה יותר גורם מחלה בגוף. ככה הרבה אנשים שהיה להם את זה מתבטאים. אומרת, שיחתכו לו את היד רק שלא ירגיש את מה שהוא ירגיש. כי זה דברים שהשם יצילנו. לכן, צריכים לדעת שאדם אסור לו להתייאש. רבי נחמן מברסלב, אבל הוא שאומר, אין ייאוש בעולם כלל. מה זה המילים האלה, אין ייאוש בעולם? אין ייאוש? יש ייאוש. לא, אין ייאוש בעולם. אין דבר כזה ייאוש. רק מה, האדם רוכב על הדבר הזה שהוא כלום, שהוא איננו. אין ייאוש. רק הוא לוקח משהו דמיוני והוא קורא לזה ייאוש והוא נוסע בכנפי הדמיון שלו. אבל האמת, מה שייך להתייאש? תילחם כמו גדול, עד טיפת דמך האחרונה. ומי שנלחם, מנצח. וגם אם לא ניצח, אבל לפחות הוא נלחם. הוא לא קפה. הוא לא עצר במקומו כמו מוגלב. הוא לחם. וכמה דברים, רבותיי, שיכולים להביא את האדם בחיים לידי ייאוש, זה יכול להיות בפרנסה בר מינן, כמו היום בימינו. וזה כל כך, כל כך, כל כך אקטואלי לימים הללו, שיש אנשים אומרים, בואי נקלו כל הקיצים, מסתכל עם הקורונה הזאת, מסכנים, אין להם פרנסה, ולא יודע שאין להם פרנסה, הם עוד גם משלמים שכירויות על מקום שלא עובד. ואני מדבר לכולם, לכל אחינו בית ישראל, אני מדבר אליכם, אחים ואחיות יקרים, לא להתייאש. תשועת השם כהרף עין. מלא אנשים בעולם שהתייאשו, וברגע האחרון נפרץ ונפתח להם אור גדול. ועוד פעם אני חוזר ומזכיר את יוסף הצדיק. מי בעולם היה צריך יותר ממנו להתייאש? תגידו לי אתם. לא היה לכאורה אפילו נצנוץ אחד של תקווה לאיש הזה לצאת ממאסרו. מי לדבר על להיות מלך? רק לצאת, לראות את האור. לא היה סיכוי אחד למיליון לפי שכל. אבל כמו שאמרנו, קץ שם לחושך, אסור לאדם להתייאש. תמיד, אומר המדרש, שיש קץ לחושך. תמיד, כמו שיש לילה, יש עלות השחר, יש נצח חמת, שהוא מגיע לנכון היום ממש, לחצות היום שזה שיא השמש בזריחתה. אסור לאדם להתייאש. אם זה בפרנסה, ואם זה בבריאות, ואם זה בשידוכים, ואם זה בילדים, אנשים שחסוכי בנים, השם יעזור להם. ואם זה בכל דבר ועניין, בלימוד, אדם שלא מצליח בלימוד שלו, והמוח שלו נראה לו אטום. ואם זה בהצלחות כאלו או אחרות, יש כאלה רוצים להוציא רישיון הלוטו. אז הוא מסכן, עשה 10 טסטים, קוראים לו כבר נפל נהיגה. וזה שם גם. הוא נפל מסכן. אבל קברו אותו עם השם הזה. אבל האמת, אז יעשה עוד אחד ועוד שתיים בסוף. אתם יודעים, אני פעם למדתי כל כך. כל כך למדתי מאיזה אישה אחת, איזה הקשנות. עשיתי טסט בגיל 17. 16 וחצי התחלתי ללמוד נהיגה שלא לעבור על בלטה אחר מדאורייתא, כדי שגיל 17 כבר יהיה לי רישיון.
וכבר גם קניתי אוטו כבר בגיל 16, הוא היה עומד שנה מתחת לבית. אז שהכל יהיה מוכן. היה החלום שלי, זה רק, תן לי לנהוג. והייתי בטסט. מי שהייתה לפניי עשתה טסט, אתם יודעים, שתיים בטסט יש שתיים תמיד, נכון? הטסט לוקח שתיים, אז אני הייתי השני. הראשונה שנהגה לפניי הייתה סקנה, אתם יודעים, לפני הטסט המורה עושה שיעור, רענון לפני הטסט, היא הייתה נוהגת ככה, הילוך ראשון, היא חשבה שזה פורשה, עד 80. והמורה אומר לה, את מפוצצת לי את המנוע! תעבירי הילוך! פרום! מה אני אומר, ריבון העולמים, זאת תעבור טסט. טוב. היא גם עלתה ראשונה לטסט. הגיע לנו טסטר, איך שהמורה ראה את הטסטר, אומר לי, עוד לפני שהכנסתי לאוטו, עברת. אמרתי לו, מה? אומר לי, זה היה אחד בלונדיני, גבוה אולי 2 מטר ו-2 ענק, נכנס לאוטו, כפוף את הראש ככה. שיער שלו למעלה, יש לו משקפי שמש ככה, וכולו מחוייך. שלום! שבי גברת, היא נוהגת? אני מסתכל, אני אומר, ריבונו של העולם, היא לא עוברת בחיים. בחיים אין מצב. אתם יודעים מה הוא אומר לי? תשמע, לא ראיתי אישה בגיל כזה נוהגת כל כך יפה. נכון שהיא נוהגת נפלא? אני אומר לו, מדהים. מדהים. הוא הביא אותה טסט. אני עליתי, הוא אומר לי, שמע, שע רגע נראה. אתה נוסע מאוד יפה, אני אומר להלוויה, תחזור חזרה לגני התערוכה שם על החניון, אני צריך ללכת, אין לי זמן. נסעתי, עשיתי לו שנייה אחת חנייה, אומר לי, תשמע, לא ראיתי חנייה כזאת בחיים, באמת הייתי, עשיתי לו, זיר אותי, שנינו עברנו, דימה אומר לי המורה נהיגה, אתה לא מאמין. הסקנה הזאת עשתה כבר 70 טסטים. ממשיכה, מאיפה הכוח? 70 טסטים. אומרת לי 7 שנים היא לומדת. מאיפה הכוח? תראו, היא לא התיישה, וקיבלה רישיון. אם צעיר היה עושה 70 טסטים, הייתי אומר לו, תשמע שלי, האמת, אפילו שאין ייאוש בעולם כלל, אבל אני התייאשתי ממך כבר. אבל כזאת סקנה, ועוד עם הגיל שלה, ו-70 טסטים, מה ההיגיון? אמרתי, וואלה, אתם יודעים מה? באמת אין ייאוש בעולם כלל. זה פשוט לא להאמין. באמת, אתם יודעים מה? למדתי מן המוסר, וזה לא להאמין. כאילו, טכנית לא יודעת לנהוג בכלל. קלאץ', אתה מרגיש את האוטו קופץ, הכל, מה אני אגיד לכם? חורים לזה בעברית חרבו דרבו? זה היה הנהיגה שלה. אני לא יודע מה קרה אחרי זה, שקיבלה רישיון, איפה היא המשיכה, למה, כן? אבל תכלס, היא לא התייאשה. ומה אני רוצה לומר לכם? אסור לנו להתייאש. ותדעו לכם שהגאולה של עם ישראל באה כתוצאה מויאמן העם. הם לא התייאשו. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. הרי עם ישראל נמצאים במצרים. הרי זה לא איזה... הרי אנחנו היום פה, עם הקורונה הזאת, עוד מעט מתקרבים בר מינן לשנה עם זה. השם יעזור שעוד לפני סיום השנה זה ייעלם. בעזרת השם, עוד בפסח נשב כולנו מסובים בליל הסדר, בשמחה ובטוב לבב עם הקרובים ועם כולם ביחד. ואנחנו כבר יוצאים מדעתנו. אתם שמים לב שאנשים מאבדים את זה כבר? כבר זהו, זה קל, אנשים כבר משתגעים כבר. אתה לא יודע כבר לאן זה הולך. תארו לעצמכם, רבותיי, 210 שנים. אתם שומעים את המספר הזה? זה לא קורונה. זה לא עוצר יומי, זה כל יום אתה בעוצר. זה מהבוקר עד הלילה, אתה עובד עבודות פרך, מרסקים לך את העצמות שלך. ואתה לא רואה שום אור בקצה המנהרה. וכשכבר מגיע משה רבנו ויאמן העם, פילי פלאות, הם מאמינים. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, תגידו לי אתם. מה קרה לעם ישראל שראו מכת דם? אללה, הנה, קוראים אותם, זהו, מכת דם. הנה, השם קורא את המצרים. הנה, הם לא יכולים לסבול את זה, ועכשיו אנחנו משתחררים. ומה באמת כן קורה? הם משתחררו אחרי מכת דם? הכביד את ליבו. מה אני צריך להגיד? אללה, איזה בסה, שום דבר לא עוזר עם המנובל הזה. תראה מה זה, אפילו חס ושלום, אפילו הוא לא מצליח עליו. יכולה להתגנב ללב כזו מחשבה. ממשיכים לצפרדיה. אומרים, וואלה, הפעם זהו, קוראים אותם. קרוקודילים, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, שזה היה הצפרדיים. כל צפרדיה ענקית. קוראים להם את המעיים.
רעש אימים במצרים, אולי כאן. נגברת המכה, שום כלום. אותו סיפור. קינים, אולי פה. נו, כולם מתגרדים, כל קינה בגודל של, של, של ביצה של אבז, אומר המדרש. אתם יודעים איזה קינים? איפה יש דברים כאלה? מה תגידו לי? איך זה יכול להיות? המדרש הזה לכאורה סותר את המציאות. הרי כתוב שהחרטומים רואה אצבע אלוהים, כי זה פחות מכהדשה. נו, אז איך? נכון, זה התחיל מזה. אבל כל קינה גדלה מהר מאוד. מנים ענקיות וקרעו להם את הבשר. כולם מתגרדים והיהודי עולה חופשי. נו, הפעם! גם פה תוכלתו נכזבה. נגמר. ערוב! ורבותיי, זה לא יום יומיים. מכה הייתה 7 ימים, התראה 24 יום. מכה 7 ימים, כל המכות לקחו שנה שלמה, ככה זה חזק. זה חתיכת דרך, בואנה רוצים לצאת. אתם יודעים מה זה בן אדם שרוצה לצאת? אתם מתארים לעצמכם מה זה בן אדם שהוא, קוראים לזה ברחוב דודה, הוא בדודה כבר, זהו, תן לי ללכת, עזוב אותי, שחרר אותי, אין לי כוח. אין לי כוח לצרות, לראות את אשתי סובלת, את הילדים סובלים, אני סובל, עם ישראל, חברים שלי סובלים. די, די, לא יכול יותר. ערוב. נו, עוד מכה. אולי הפעם, זהו, זהו, הריות הגיעו, נמרים, דובים. וואו, אפילו הידוע הגיע. מה זה הידוע? ידוע, אדני השדה. מה זה אדני השדה? כתוב בפסוק, ערוב כבד, וגם האדמה אשר הם עליה. שואלים חזל, מה זה וגם האדמה אשר הם עליה? מה זה גם האדמה? יש בזה כמה פירושים. פירוש אחד, תראו איזה פירוש נפלא אומר המדרש, מה זה גם האדמה אשר הם עליה? אתם יודעים, אריה, שהוא בטריטוריה שלו, הוא חזק, נכון? כל בעל חיים בטריטוריה שלו, הוא חזק. לקחת אותו מטריטוריה שלו פתאום לגן חיות אל אזור אחר, הוא מאבד את, את הביטחון שלו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביאו אותם עם האדמה שלהם, שירגישו ביטחון. הוא מרגיש בבית. בא למצרים, הוא מרגיש כמו בג'ונגל. לא איבד את הביטחון שלו. זה פירוש אחד. פירוש שני, וגם האדמה שרם עליה, יש חיה, בעל חיים שנקרא, שמעתם על האובות והאידאונים? יש בעל חיים שקוראים לו ידוע, אדני השדה. מה זה? בעל חיים טורף, אמתני, אבל יש לו תכונה מאוד מעניינת, אנחנו לא מכירים אותו היום, אבל ככה מקובלנו מחזל. שזה בעל חיים טורף, הוא משהו כמו נמר, אבל יש לו קבל מעריך. מה זה קבל מעריך? הוא מחובר לאדמה עם טבור, ויש לו מרחק. הטבור הזה נגיד 100 מטר, הוא יכול רק 100 מטר. 100 מטר קדימה, אחורה, לצדדים, זהו. הוא לא יכול להתנתק מהטבור. איך שהטבור הזה מתנתק, הוא כבר לא יכול. זהו. איך אם אתה רוצה להרוג אותו, כתוב בחז"ל, אפשר להרוג אותו, אם כן, תורה חץ בטבור, מנתק אותו מזה, ואז הוא מת. הידוע הזה, אמר מרן הרב עובדיה עליו השלום, הידוע הזה, אמר לקדוש ברוך הוא ריבונו של העולם, כל החיות אוכלים כזית ממצרים. יש מצוות עשה לאכול כזית מהמצרים. למה אני לא אוכל? אמרתי, אל תדאג, נביא אותך גם. אבל אני פה, בוונצואלה, בזימבבואה. איך נגיע למצרים? הטבור שלי. אמר לו, אל תדאג, גרם אותו עם האדמה, שהטבור מחובר, שם אותו במצרים. עכשיו גם הוא יכול לאכול אותה. אותי כל בעלי החיים שאנחנו מתארים והם לא מתארים, כולם, כולל כולם, הם נמצאים במצרים. כולם נמצאים במצרים, ואוכלים בהם ומחסלים בהם. נו, יש משהו שיותר נותן לך ביטחון והרגשה נפלאה של זהו זה? הנה, אנחנו מסודרים, השם מחסל את המכה הזאת. גמרנו, אין מכה, אין מצרים, הקדוש ברוך הוא שחרר אותנו. נגמר הערוב, אפילו הערוב הקשה הזה. זה יותר קשה מכל המכות. ברך בית ליבו. דבר! מתים להם הבעלי חיים. מתים! שום כלום, גם זה נגמר. שכין! פורח הבעבועות, רבותיי, זה... אי אפשר לתאר. ראיתם פעם בר מינן בן אדם שקיבל קביעה ומתנפח לו והכל מלא מים? זה כל הגוף ככה. זה מוות! בפרצוף, בראש, בגב, בבטן. אי אפשר לישון, אי אפשר לשבת. זה מתחת לרגליים, זה אי אפשר לשבת, אי אפשר... הכל, מתחת בכפות רגליים, הכל! נו, זהו, הם לא... גם זה לא עוזר. ועם ישראל לא מתייאש. נכון, עוד מכה, ועוד מכה, ועוד מכה, אבל אנחנו צריכים לדעת, רבותיי. הדרך לגאולה, כל חלק ממנה הוא עוד חלק מחלקי הגאולה. גם הדם, וגם הצפרדע, וגם הכינים, לכולם יש חלק בגאולה. עד למכה האחרונה שהיא מכת בכורות, שהיא למעשה החותמת והמסיימת.
אבל יש סוף. אבל יש תכלית. אבל יש קץ. יש גמרא. מסכת עבודה זרה. אומרת הגמרא. כתוב בפסוק, חולאים, רעים ונאמנים. כך כתוב בכללות. שואלת הגמרא, מה זה רעים ונאמנים? תגיד רעים, מה זה נאמנים? אומרת הגמרא, דע לך, כל מחלה בר מינן שבאה לעולם, גם קורונה, יש לה תאריך מתי היא נכנסת לאדם או לעולם, ויש לה תאריך יציאה, תאריך תפוגה. והם נאמנים, מה זה נאמנים? נאמנים בשליחותם, שהם הולך באים בזמן ויוצאים בדיוק בזמן שגזר עליהם הבורא יתברך. זאת אומרת שאדם לפעמים יכול להתייאש מאיזה מצב, והנה, זה בדיוק, הוא מתייאש בדיוק שנייה לפני הרגע שהוא היה צריך לקבל את הישועה שלו. מה התייאשת? היית שנייה לפני? שנייה, עוד שנייה היית מחכה, היית כבר בחוץ. פה נפלת. טוב, כנראה שאני צריך לספר עוד פעם את מה שאני מספר בפסח. נספר מה שמספרים בפסח. היה פעם איזה שני רוסים. שני רוסים רעבים הולכים להתעלף. מתים לאכול. לא בא אוכל לפיהם כבר ימים. אחד אומר לשני, גרגורי, אתה שומעת? היום יש גאולה, יש אוכל. אמרו לו, מאיפה אוכל? מה, אתה מתכונן לגנוב? אני לא. לא גונבת. יש אוכל. אמר לו, איפה? ביהודים. אמרו לו, מה לך וליהודים? אנחנו מתחפשים, היום בלילה זה ליל הסדר שלהם זה פסח. אנחנו נלך לבית כנסת, נעשה זקן, נעשה כיפה, נעשה ככה, ככה אנחנו לא מתגלחנו כמה ימים, נראים ככה. נשים איזה חולצה לבנה, ניכנס לבית הכנסת, הם כבר יזמינו אותנו, אני שמעתי שמזמינים את האורחים שנמצאים ליל הסדר, ושמעתי שמה בליל הסדר, שמה אוכלים, חבל לך על הזמן. באמת, באמת, יאללה, הולכים על זה. יאללה, באמת רבותיי, החבר שלנו מתלבשים, מסתדרים, באים להתכנס בלילה, מתפללים עם כולם, עושים את עצמם מתפללים, לא מבינים כלום מהחיים שלהם, ורבותיי, בא גבאי, או, שלום עליכם, שלום עליכם, מי כבודו? אני, קוראים אותי אליהו, או אליהו, ואתה, אני אברהם, או, איפה אתם? נהיית, אין לנו איפה. מי רוצה לקחת אותו? בא עשיר אחד, אמר לו, אתה איתי. בא, הוא אמר לו, אתה איתי. שתיהם הלכו לבתים נפרדים. טוב. עכשיו, זה שקיבל את העצה מחבר שלו, אחד שהציע את העצה ואחד שקיבל את העצה. זה שקיבל את העצה מחבר שלו, כל אחד הלך לבית אחר. זה שקיבל את העצה מהחבר, מגיע לבית, הוא מבין, הוא אמר לו, חביבי, תשמע לך, היהודים עושים קידוש ואוכלים. הוא ידע שעושים קידוש, אחרי זה אוכלים. פתאום הוא שומע אותם שרים, קדש ורחץ, קרפס, יחץ, טוב, יאללה. עושים קידוש, בעל הבית ממלא לו כוס, אומר לו, תשמע, שכשגומרים, יושבים בישיבה, שותים את הכוס יין. הוא רוסי יין, הולך טוב, אין בעיה. הוא מסתדר. גמרו את הכוס, קידוש, שסבא, יאללה. הוא רחץ, נוטלים ידיים. או, שנוטלים ידיים לשוכן. נוטל ידיים, מגיע לשולחן, קרפס. מביאים לו איזה חתיכת קרפס כזה קטן, סלרי, טובלים לו את זה בחומץ, מלח. מה זה? טוב, הוא שותק, מה יגיד? מגיד. פתאום מתחילים לספר אגדה, ושם הם היו מעריכים, מספרים על יציאת מצרים, והוא, מה יציאת מצרים עכשיו? תוציא אותי מהמצרים שלי, אני מת לאכול, תשחרר אותי! הוא בוער בבטן, אבל מחכה. בואו נראה מה יהיה. רוחצה, נוטלים ידיים. אופה. מוציא, מצא, נותנים לו איזה מצא, אומר לו, שמה זה תוכל בהסבה, בשקיבה. ככה, הוא מביאים לו איזה דיקט, הוא לא יודע מה זה. כמעט נחנק. הבית אומר לו, צריך לגמור את זה בזמן. כדי אכילת פרס. גמר לאכול. מרור. זה היה שם הבית של אשכנזים. איזה מרור הביאו לו? הביאו לו חרין. אתם יודעים מה זה חרין? חזרת. זה חזרת. מי שאוכל אותה, אוכל אותה עד הסוף. אתם יודעים, זה משהו, מי שמכם לא מבין מה אני מדבר, זה... אני אתן לכם הגדרה הכי פשוטה. החפץ חיים, המשנה ברורה, כותב שמי שאוכל את זה ככה, יכול למות. ככה.
מה הם עושים? תוכנים את זה עם פומפייה. כשתוכן את זה עם פומפייה, יורד לך דמעות, מוות. זה שורף בעיניים, זה כמו כימי, זה משהו כימי לכל דבר. והאשכנזים משאירים את זה פתוח כדי שיתאדח החריפות שלו במשך היום, רק לא יותר מדי, כי כתוב אם לא, אז כבר הפסיד את הטעם של המאור שלו וסוגרים אותו. וכשאוכלים בזה צריך לאכול כזית. וואו. אתם יודעים מה זה לאכול כזית, דבר כזה? זה איי ואבוי. הקיצור מביאים לו את זה, הוא לא יודע מה זה, הוא רעב. הרוסי שלנו. לקח, אב! פתאום יוצא לו מים מהעיניים, מים מהאוזניים, מים מהאף, מים לדוד המלך. כולו נוזל, כולו... שתי מים חמים, שתי... מה עכשיו? קורך. עכשיו, עוד פעם, החזרת הזאת, בתוך המצה. אני לא מספיק בנחנק לפני זה, עכשיו תחנק עם מצה גם. זה אכל את זה, קיבל עצבים, אמר, עבדו עליי, ברח! תפס הרי שלו פתאום, איפה אתה עולה? ברח כל עוד נשמתו בו. אללה, לא מספיק, לא אכלתי, סבלתי, ואכלתי, לא יכול לנשום, זורף לי העיניים, כואב לי הראש, מה עשו לי? אומר, אני תופס מחר את גרגורי, אני מרסק אותו. הוא עבד עליי. לאן הוא הביא אותי? זה לילה סדר, זה לילה, זה בלגן זה. פגש אותו בבוקר. נו, איך היה? איך היה? אני הורג אותך. אומר לו, מה? מה לא טוב? אומר לו, איזה טוב? תספר לי. הוא מספר לו על דם, צפרדי, עקינים, ערוב, דבר. הוא מספר לו, קדש, רוחץ, קרפס, יחץ, מגיד, רוחצה. נו, מגיד, כן, רוחצה, כן, מוציא, מצא, כן. מרור, נו. קורך, עשית, כן. טמבל. עוד שנייה, עברת כבר את כל זה. הגעת לשולחן עורך וברחת, אבל עוד שנייה היית מחכה. אתה לא מבין איזה אוכל. בשר ודגים ותפוחי אדמה. והיית אוכל? מה, באמת? יא, חבל שהלכתי. טיפש, כבר עברת את המרור. עברת את המרור, זה הגעת לקורך, הגעת לשולחן עורך כבר. מה ברחת? רבותיי, לפעמים אדם עובר תלאות, תלאות, מגיע למרור הגדול. זהו! עכשיו נפתח לך! שם הוא בורח. שם הוא מתקפר. מה אתה עושה? תדע לכם, תדעו לכם, רבותיי. כתוב שהמשיח, הזמן של משיח נקרא חבלי גאולה. נכון? חבלי משיח. חבלי משיח יוצלו לרווחה. מה זה חבלי משיח? למה קוראים לזה חבלי? מה זה חבלים? חבלי משיח זה כמו חבלי לידה. תראו שהיולדת, איך היא נהיית בהיריון, איזה שמחה לבעל, היא הולך להיות אבא, והם הבנים שמחה גם היא, כל פעם לטף את הבטן, איך שהיא רואה שהבטן גדלה, היא עוד מאושרת. הנה, אני קרובה לילד בעזרת השם. מתקרבים החודשים, בעוד יום ועוד שבוע, שבוע 20, שבוע 30, עד שהיא מגיעה כבר לזמן שלה, חודש 9. ואז כל יום במתח. פתאום, והבעל בכלל הוא עולה, הוא הולך להיות אבא, אז הוא גם כן. פתאום אשתו אומרת לו, היי, מה קרה? ציר. או-הו. היי, ציר. היי! היא צועקת, והוא צוחק. ככל שהיא צועקת יותר, הוא יותר צוחק. תגיד, אתה נורמל, אשתך צועקת, אתה צוחק. הוא צוחק, הוא יודע שכל שהצירים יותר חזקים, הלידה יותר קרובה. ודאי, ידעו לכם, כמה שהצירים עלינו יותר חזקים, הלידה, היציאה למרחב יותר קרובה אלינו. אדם צריך לדעת שלפני הישועה שלך, הקושי גדול ואז הכל נפתח. אסור לאדם להתייאש. אסור לאדם להתייאש. אדם צריך לדעת, בטח בהשם ועשה טוב. שכון ארץ הוא רעי האמונה. תבטח בקדוש ברוך הוא ותעשה טוב. תדע לך, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, מי שמאמין בו, מי ששם בשם מבטחו, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני, מה התוצאה? והיה אדוני מבטחו. אתה בוטח בשם, אין מצב שהקדוש ברוך הוא לא ייתן לך ישועה. כל אשר יקרא בשמי ימלט. אתה מאמין בי? אתה נותן לי יד? אני לוקח אותך. בדרך אתה תראה קשיים, אתה אל תפחד. אתה על הידיים שלי, אני איתך. קשיים, בעיות, בסוף זה ייפתח.
רבותיי, זה בדרך של בעלי תשובה גם כן. הרבה פעמים בן אדם מרגיש, בוא נחזרת בשביל, איזה קשיים, אח שלי. קשיים, קשיים, קשיים. השם בוחן אותך, רוצה לראות אותך, לאט לאט. תדע לך, אתה תגיע לרגעים של קושי, ופתאום אתה תראה שישתבח שם עולד, נפתח לך. שמיים נפתח וברם הראות אלוקים. פתאום אתה מרגיש יותר טוב, יותר חלק, הלימוד יותר זורם לך, פתאום לא קשה לך לשבת ללמוד, עד רבה, קשה לך לקום מהלימוד, פתאום התפילה נעשית מתוקה, פתאום דברים מקבלים גוון אחר לגמרי ממה שהם היו בהתחלה. אין דבר בעולם, רבותיי, שאין בו קושי. ככה זה נקנה, כך קונים, כל דבר נקנה בקושי, אין מה לעשות. מה אומרת, ארץ ישראל נקנית בייסורים, תורה נקנית בייסורים, העולם הבא נקנה בייסורים. זה הקניין של זה. אתה צריך לא לפחד. צריך לדעת שאני בוטח בקדוש ברוך הוא, ואני הולך עם האמונה שלי עד הסוף, ואני לא מוותר. אבותיי, זה המילה, לא מוותר. אני הולך אל זה עד טיפת דמי האחרונה. אדם שיכתום את עצמו, את שם שלו בדם, נגיד, זהו, ריבונו שלום, אני קראתי את חברית, אני עד טיפת דמי האחרונה. אני לא מוותר. וזה היה אברהם אבינו. אתם יודעים כמה קשיים? עד טיפת דמי האחרונה. שזהו עמד בעשרה ניסיונות. כי הוא זריק, שלח את נפשו מנגד, אמר, אני מחפת לי, אני אומר שם, אני איתך. מה יהיה, לא יהיה, אני איתך. מה... והנה, תסתכל, אברהם הוא אבי. הוא לא סתם קיבל תואר, השם לא מחלק תוארים בחינם. אין שם תוארים בחינם. אברהם הוא אבי. והוא אהב את יעקב ואת עשיו, שנאתי. עשיו לא מוכן לשום קושי. עשיו רוצה הכל חלק על מגש של כסף, עלי ייתן הנה מן האדום האדום הזה. קצת משהו טעים, קצת משהו מושך, אני כבר מאבד אשתונות, שפוך לי את זה לגרון. אני לא רואה בעיניים. שום כלום. הוא מוכן למכור את הבכורה, הוא מוכר, את הכל הוא מוכר, הכל הוא מאבד בשנייה בשביל הנאה רגעית. יעקב אבינו לא. יעקב מלשון עקב, יש לי תכלית, אני מסתכל על הסוף. אני לא אכפת לי מעכשיו. אני אלחם עד הסוף. וזה מה שאתה יכול לראות אצל כל הצדיקים. השבוע הייתה פטירתו של בבא סאלי, אתמול. ענק הזה. איך צדיקים, רבותיי, הגיעו למעלות האלה? איך? רק ככה. אנשים לא מבינים, הם עברו קשיים נוראים. הרי ככל שהאדם גדול מחברו יצור גדול ממנו, אז המלחמות שלו יותר גדולות, אז הקשיים שלו יותר גדולים. קשיים שלנו בשבילהם זה צ'יפסים, זה שטויות. אבל בערך המדרגה שלנו, ודאי לנו זה קשה, אבל איפה אנחנו ואיפה הם? אני לא בא להגיד שאני בבא סאלי, אני רק בא להגיד, אל תחשוב שבבא סאלי נולד בבא סאלי. אנשים רואים משה רבנו, משה רבנו נולד משה רבנו. משה רבנו נלחם להיות משה רבנו. אברהם אבינו נלחם כדי להגיע למדרגה של אברהם אבינו. וכן יצחק, וכן יעקב, וכן השבטים, וכן זה לאורך כל הדרך, עד לדורות האחרונים שלנו, כל גדול שראית, היו לו מלחמות אימים. אבל הוא לא התייאש. הוא המשיך להילחם. לא אכפת לו מכלום. וזה בהקשר גם למה שדיברנו בשבוע שעבר. אדם רואה קצת קושי, הוא מתחיל כבר לקבור את עצמו, להגיד, שמה... וזה אחד הדברים שדיברנו בשבוע שעבר, שזה אחד האויבים הכי גדולים של האדם, שהוא קובר את עצמו. שאחרים אומרים לך שאתה לא יכול, ושאתה אומר לעצמך שזה הכי גרוע. אני לא מסוגל, זהו. זהו, הגעתי למסקנה שכנראה זה לא התיקון שלי. אני מת על המילים האלה. כנראה זה לא התיקון שלי. הוא נהיה גם מתקן, ברוך השם. הוא נהיה מקובל. זה לא התיקון שלי ללמוד תורה. נראה לי שהשם רוצה שאני אהיה איש פשוט, אני אלך, אין לי מה אתה בלבל את המוח. תאר לצורכם שהקדוש ברוך הוא, מי שם ישראל אומרים מצרים. כנראה שזה לא התיקון שלנו לצאת מפה. התיקון שלנו שיהיה פה, ולהמשיך ללקט ניתוצות במשך מאות שנים. מה אתה בלבל את השכל? פקוד, יפקוד אלוהים אתכם, ועליתם את התמותה מזה אתכם. יוסף מגלה לך, יש סוף. הקדוש ברוך הוא גילה לנו שיש גאולה. צריך לבוא משיח ולגאול אותנו. אנחנו צריכים להיות בציפייה. אז כמו עכשיו אתה יכול להתייאש מהציפייה לגאולה, להגיד, אללה, נו, בחייאת, כבוד הרב. איזה משיח. איך ההוא האהבל הזה שר? משיח לא בא, משיח גם לא לטלפן. למי טלפן? חמור, כמוך, מה יטלפן? משוגע. משיח לא מטלפן, למה יצלצל אליך? אין לו מה לעשות. אז הוא רוצים לזרוע יאוש בליבות האנשים. עושים שירים בר מינן להבריח מליבות ישראל את האמונה הקדושה חלילה. אבל מה זה השטויות הללו? רבותיי, משיח מחכה לגאול אותנו. ואנחנו צריכים לחכות לו. אז שנים הוא לא בא, אז אחד יבוא יגיד לך, תשמע, תראה, תראה, תראה. 2000 שנה לא בא, כמעט 2000 שנה גלות.
אתה רוצה להגיד לי שיבוא משיח? זהו, חל, הסך שלי, עזוב, זהו, הקדוש ברוך הוא זרק אותנו, חלילה, זה כפירה נוראה. דווקא מנסה אותנו הקדוש ברוך הוא, לראות עד כמה אנחנו יכולים להחזיק. הרי אתה אומר, אני השם בעיתה אחישנה, או בעיתה או אחישנה. אנחנו קיבלנו בעיתה וחד, בעיתה קיבלנו, איזה בעיתה? בעיתה זה בזמנו, איזה עיתה? העית הלכה מזמן. מה נשאר לנו? עד סוף העולם? כמה? 16 נגמר, מה נשאר כבר? 200 ו? מה נשאר לנו? אז מה יבוא להגיד אדם? הלו. וגאלתי אתכם אחרית כראשית להיות לכם לאלוהים, אני אדוני. הבטחה של הקדוש ברוך הוא. הבטחה של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, יש דבר כזה בעולם שבורא עולם מבטיח ולא מקיים חלילה? אין דבר כזה. אז הרבה שנים עברו, חשבונות שלו. מה אני מבין? גם אברהם אבינו יכל להגיד, תראה בן כמה אני, אני בן 100, שרה בת 90, הבת 90 תלד, על בן שהיה 100 שנה יוולד. היפלא מהשם דבר, יש משהו של הקדוש ברוך הוא, זה פלא בעיניו, זה משהו שהוא לא יכול לעשות? תגידו לי, יש איזו מציאות של משהו שהשם לא יכול לעשות? אין דבר כזה. אז מניין ייאוש? מניין ייאוש יכול להיוולד לאדם? אם אני בטוח ויודע באמת ואמונה שיש בעל הבית לעולם ויש מנהיג לבירה ויש אבא גדול וחזק שם למעלה והוא כל יכול ואין דבר בעולם שחלילה נבצר ממנו, אז מה אני נכנס עכשיו לחשבונות הללו? אני צריך לדעת רק דבר אחד, ואני בחסדך בטחתי. לא מעניין אותי כמה שנים עברו, ולא מעניין, אני יודע מה אני צריך לעשות. לא מעניין אותי מסביב, מה עליי מוטל? עליי? אוכיל על אלוהי אישי, אני צריך לייחל לו. חזקו ויאמץ לבבכם, כל המייחלים לאדוני. קבל אדוני חזק ויאמץ לבבך וקבל אדוני. כל כך הרבה דוד המלך מדבר על זה בתהילים. שאדם צריך להיות כל הזמן ערוך ודרוך ומצפה. ולא מתייאש. ייאוש קובר את האדם. ייאוש קובר את התורה שלך. ייאוש קובר את הפרנסה שלך. ייאוש קובר את השלום בית שלך. ייאוש קובר הכל. יש זוגות שמתייאשים אחד מהשנייה. אין דבר כזה בעולם, רבותיי, משהו שלא בר תיקון. יש עצלות, כן. אני אמרתי למישהו, ואני חוזר ואומר, אני חושב שגם פה אמרתי את זה הרבה פעמים. אין לכם מושג. אני אומר לך, כמה שאתם מדמיינים, אין לכם מושג. כמה כסף וכמה משאבים וכמה אנרגיות וכמה עוצמות אנשים משקיעים בגירושים. בהפעלת עורכי דין, במשפטים, בריצות, בצעקות, בריבים, בעצבים, בלא יודע מה. רק איך להחריב את השני ולהרוס אותו. אני אראה לו מה זה. וואלה, אני אשקיע את כל הכסף שרק לקרוע אותו. אמרתי פעם, אם היית משקיע בניסויים שלך, בחיבור שלך עם אשתך בבית, כמו שאתה משקיע בגירושים שלך, וואלה, היית נהיה תנה. היה לך בית כמו של אברהם ושרה. שם הוא לא מוכן להשקיע. שם הוא מתבייש. שם הוא לא רוצה לצאת פרייר, לצאת קטן. מה אישה? תנצח אותי? מה היא? מה היא אומרת? מה הוא יגיד לי מה לעשות? טיפשות. טיפשות שאין לה אח ורע. תיכנה. תלמד לוותר. תלמד להפוך ריב של אישה לצחוק. היא תצעק, אתה תצחק. אתם יודעים כמה חוכמה צריך כאן? שאנשים הופכים כל... תהפוך את זה למשחק. אני כל כך ראיתי את זה בבית. אתם לא מבינים. אבא שלי היה מנסה לצעוק, אמא שלי הייתה צוחקת. ישר הוא מתחיל לצחוק. הוא לא יכול. היא הייתה צוחקת, הוא היה צוחק. לא ראיתם דבר כזה, אני אומר לך, זה פלא פלאות. אי אפשר היה להמשיך שם הריב יותר מחצי דקה, עד שזה נהפך לצחוק קולני, וכולם צוחקים. משהו פלא. היה להם חוכמה. אתה רואה אנשים היום צועקת? אל תצעקי! שמעתם? אל תצעקי! אז למה אתה צועק? אבל היא צעקה ראשונה. צעקה נערה מאורס עין משהו, יאללה. אני צועק גם כן. אבל אתה צועק, יא אבל. למה? אל תחנך, אל תצעקי. אשתי, היא תצעק, תגיד לה אשתי. איזה יפה את שאת צועקת.
לא יודע. אין עלייך בעולם. מה את שואגת? בואי, בואי, שווי. עשה קפה. שמת מלך, הקרח נשבר בשנייה? דה הייתה עם המקסימום שיכולה לעשות זה ככה. דה הייתה עם השטיות שלך ותהילך לחיים. במקסימום. אבל לא יהיה פה פיצוץ. אבל הטמבל מה עושה? כן, ואת! ואמא שלה! ואבא שלה! אוי, השתבח שם עולד. אם הוא יכול, הוא גם בעיר את המתים. אפילו סבתא שלך שמתה! אבל רגע, כבר את המתים מוצאים מהקבר גם. תראה לאן הגעת, תראה כמה אתה טיפש. תהיה חכם. רבותיי, תוך שנייה אפשר להתנש בבן הזוג. תראה איך היא צועקת עליי, נו. בואו, אנשים שגעים אותי, משגעים אותי לפעמים. מה, אתה יודע מה היא אמרה לי? כמו ילד בגן. אתה יודע מה היא אמרה לי? מה היא אמרה לך? שאתה מטומטם? נו, בסדר. מה, אתה לא יודע שאתה מטומטם? מה זה חידוש? מה, יש מישהו שלא יודע שהוא מטומטם? אנחנו כולנו מטומטמים, כאילו. אז היא אמרה לך, ואז מה? האם אתה לא מטומטם? ממה נפשך? האם אתה לא מטומטם ואומרה שאתה מטומטם? שתראה לך שהיא תגיד לך עכשיו שהמכנסיים שלך כחולות והן באמת ירוקות. אז היא אמרה, ואם אתה באמת מטומטם ואומרה שאתה מטומטם, אז תודה על האמת. כאילו, מה, אני לא מבין, מה הקושיה עכשיו? מה אתה נכנס? אנשים נכנסים לזה לרגשי, והיא אמרה לי, ואתה יודע מה, בשנייה אחת... אה, אני איבדתי את זה, כבוד הרב. אני מכיר את זה? זהו, איבדתי את זה. מה איבדת? איבדתי את זה, אני כבר לא רואה אותה בתור אישה. אני לא יכול לסכן עליה. אתה כזה מטומטם, סלח לי על הביטוי, אתה כזה מטומטם. אתה לא מבין שאת עצמך אתה מבין שאתה כועס, ואתה יודע שאחרי זה כל מה שאמרת זה המצבים, ואתה מבין שכאילו, בואי, זה סתם שטויות. תבין גם שהיא מדברת עכשיו מכעס, מעצב אישה הרבה יותר כועסת מגבר. הרבה יותר לקחת ללב. גבר הרבה יותר להעביר. כמו שאמרתי לכם, חזל אומרים, איש נברא מחול. אישה נברא מהעצם. עצם, כך עצם תחרות בעצם. אפשר למחוק את זה? קשה, אה? כך, איש נברא מהאפר. תעשה בחול עכשיו, צייר על החול א'. אתה יודע איך מוחקים את זה? איבא א', אין א'. איש בשנייה מתרצה, אישה לא. אז תבין אותה. זה לא שהיא עושה את זה בגלל שזה אתה, זה היא. אני אומר שחכם לא נותן לריב להתפרץ. שלמה המלך אומר לפני התגלע הריב, נטוש. לפני שהריב יתגלע ויהיה בומבות, תנטוש אותו. איך תנטוש? או תצא החוצה, או שתהפוך את זה לצחוק. מה צועק? אתה יודע מה קורה לה? היא מתעלפת, היא לא יכולה להמשיך. היא פתאום עושה ככה, בואו כן ואתה. היא גם צוחקת, היא לא יכולה. מה אתה נכנס, משוגע? מה חשבת שאתה יכול להרוויח מריב? מה חשבת? רבותיי, תראו לי אחד, גבר אחד, אני רוצה להיות דיבור אחד שהרוויח מריב, ואתה לכם מה שאתם רוצים. ויכוח, אתם צודקים, אפשר להרוויח. ויכוח ענייני. כמו בין שני בני האדם, בוגרים. מותר לי להתווכח איתך, מותר לאישה להתווכח עם בעלה לברקים שלו, אבל מה זה ויכוח? ויכוח מכובד. אני לא חושב כמוך, נראה לי ככה, לא, אני נראה אחרת. אוקיי, מותר לך. יש כאלה חושבים שאם אשתו לא חושבת כמוהו, רבנות. מה זאת אומרת? איך את לא חושבת כמוני? תגיד לי, מה יש לי זקן כמו שלך? יש לך אודם, יש לך ציפורניים, מה יש לך? אתה הגישה? מה ציפית? פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות. אתם יודעים מה אומר החזון איש? תקשיבו טוב, איזה יופי. תראו איזה חשבון יפה עשה החזון איש. אומר החזון איש, אם מישהו כועס על השני, על הדעה שלו, שהוא לא חושב כמוהו, אומר החזון איש, זה כמו שתאר לך עצמך שאתה הולך ברחוב, אתה רואה מישהו, תופס בן אדם, נותן לו פצצה בפנים. לא מספיק לו לסובב את הראש עוד אחד. לא נותן אחד לראש. מה אתה עושה? למה הוא ג'ינג'י? למה הוא לא שחור כמוני? אתה מטומטם. מה אתה עושה? שיהיה לו שיער שחור כמו שלי! למה יש לו עיניים חומות? לא כחולות! בום! אומר החזון איש, כשם שפרצופיהם שונים, ואתה מבין שהפרצוף שלי שונים שלך זה לא סיבה לכעס, כך דעותיהם שונות, אין לך שום סיבה לכעוס על השני, על הדעה שלו. כי השם שהתברך נתן בעולם הרבה הרבה דעות, ככה העולם נהיה יפה. רבותיי, תראו לעצמכם שכל הדעות בגמרא היו אותו דבר. היה משעמם, לא? רבי שמעון אומר, כמו רבי עקיבא וכמו רבי מאיר, סגור את הגמרא, לך הביתה. מה? הכל היופי של התורה זה לא אחדות ולא אחידות. יש אחדות בין החכמים, כל אחד מכבד את דעתו של השני, אבל לא אחידות, זה לא אחיד. הוא סובר כך, והוא סובר כך, ואלו ואלו דברי אלוהים חיים. מה? איך זה יכול להיות? הוא חולק עליך. אז מה? מוכן לסבור כמוני? ועדיין, אני אוהב אותו. זה היופי שבתורה. האישה יכולה לא להסכים עם בעל שלה.
אבל עדיין אנחנו אוהבים, מה הקשר? לא מבין. אז היא לא חושבת כמוך, אז היא חושבת ככה, מותר לה. אם זה לא בעניינים רוחניים, שחס ושלום זה כפירה, מותר לה לא לחשוב כמוך. שכאלה לוקחים את זה אישית, ואיך היא עיזה, תגיד לי, מה אתה עם הגאווה שלך? מה זה השטויות האלה? או הפוך, איך הוא לא חושב כמוני? תגיד לי מה את חושבת, שבא לך צריך לחשוב כמוך? מה את רוצה שבא לך לשים עוד דמות מעט? מה את רוצה? הוא ישים סמלה, חצאית? מה, זה גבר, ראש שלו פועל אחרת. וזה היופי שבבית, יש אבא ויש אמא. אבא חושב מפה, אמא חושבת מפה, ביחד נהיה שלמות. מה זה הקשקושים האלה, רבותיי? ואנשים רבים, ורבים עם לשם יחוד לפני זה. הם עושים את זה עם כל המצוות הכלולות, בא לתקן את שורשה במקום העליון. אני אתקן אותך. אני התיקון שלך בעולם הזה. אני אראה לך מה זה. אח שלי, הלוואי תתקן את עצמך. תתקן אותה. את עצמך תתקן. כל זה נובע מייאוש. הוא התייאש ממנה. היא התייאשה ממנו. למה אני צועק? כי התייאשתי. אבל כשאני מדבר, מה אתה אומר? למה אני צועק? כי אני אמרתי לך כבר 20 פעם! זאת אומרת שהיא 20 פעם והתייאשת, אז הוא מתחיל לצעוק. איבדת את הביטחון שלך. שימו לב, ילד, ילד, יודע שכשאתה צועק, אתה לא צודק. הוא יודע שפה איבדת את השתונות ואין לך שליטה יותר. ילד מפחד ממישהו שמדבר בקול קר, כן, אתה שומע? עכשיו אתה מיד הולך, אתה מצחצח שיניים, אתה מתקדח, אתה נכנס למיטה. מפחיד אותו. בוא נראה, זה קול סמכותי. הוא מדבר ברור, והוא אומר את מה שהוא רוצה בדיוק. הילד מבין. אני מתחיל לצעוק. הילד לומד גם לצעוק. נחרב העולם. זהו, זה נגמר. אדם שבבית שלו מתחיל צעקות, בו ביום שהוא התחיל עם זה, הוא הרס. בן אדם שבבית שלו עיז לקלל את אשתו, הוא הרס את הבית שלו. היא תתחיל לקלל, הוא יקלל, אין לכם מושג איפה זה יגמר. אנחנו צריכים להבין שאסור לנו להתייאש לא מהאישה ולא מהילד. גם אם הילד הרחיק לכת, אסור לך להתייאש ממנו. אתה חייב תמיד להאמין בו. ילד שמרגיש שאבא שלו לא מאמין בו, הילד הזה ילך לתימיון. וזה לא רק ילד, זה כל בן אדם. עובד במפעל שירגיש שבעל הבית לא מאמין בעבודה שלו, הוא לא יכול לתת תפוקה גם אם הוא ירצה. ואדם שלא מאמין בעצמו, לא מסוגל לתת תפוקה. הוא גבור. וזה מה שדיברנו שבוע שעבר, זה השלמה למה שדיברנו. אתה חייב לדעת שהכוח שלך נובע מהאמון העצמי שלך, מהביטחון העצמי שלך, מזה שאתה מאמין שאתה מסוגל לעשות. הביטחון של הילד מזה שאתה מאמין בו. אתם יודעים מה חז"ל אומרים? מפחיד, מפחיד. אתם תשמעו מה חז"ל אומרים. הגבר, אומרים חז"ל, אדם, לעולם יאכל אדם מה שיש לו, וישתה מה שיש לו, ויוציא הוצאות ממה שיש לו, ויזון את אשתו ובניו יותר ממה שיש לו. למה? אומרים חז"ל, לפי שאתה עיניך נשואות למי שאמר והיה העולם, אבל עיניהם נשואות אליך. שמעתם? מכיוון שהם מאמינים בך, הם אומרים, אבא הולך לעבודה. אבא הולך להביא פרנסה. בעלי יביא לי. אבא שלי יביא לי. או, נתנו בך אמון. כשנותנים בך אמון, זה נותן לך כוח. אבל אתה יודע שאני לא. אתה, העיניים שלך נשואות למי שאמר והיה העולם. תן להם. לעצמך אל תיקח יותר מדי, אבל תדאג להם. אבל אתה תבינו. כשנותנים אמון במישהו, נותנים לו כוח. כשוללים ממנו את האמון, מתייאשים ממנו, הם מתחילים להגיד לילד, אתה טיפש, אתה עצלן, שמת עליו תווית, הרגת אותו. שום פנים ואופן לא, אני לא התייאשתי ממך. גם אם עשית, לא יודע מה שעשית. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, הקדוש ברוך הוא התייאש מאיתנו? איפה ראינו, רבותיי, משהו יותר גרוע ממה זה שהיינו במצרים, שירדנו למ"ט שערי טומאה. ממתת שערי תומה, רבותיי, הגענו לשיא של השפל. עלה לו עובדי עבודה זרה, ועלה לו עובדי עבודה זרה. והקדוש ברוך הוא, ויראתך מתבוססת בדמייך. מה כתוב שם בפסוק? ויעבור עלייך, והנה עיתך עת דודים. מה זה עת דודים? עת שנשבעתי לאבות לגאול אתכם, ואת עירום ועירייה. מה זה עירום ועירייה? ערומים מן המצוות. ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמי חיי. מה זה? אתם יודעים מה אומר? יש בחור אין דבר. לא נורא, לא מתייאש.
מה אתה לא מתייאש? עובדים עבודה זרה, כמו הגויים. אין הבדל בין יהודי למצרי. הים, אומר לקדוש ברוך הוא, הים ראה, שם כתוב אצל הים, שם כתוב שהמים להם חומה. חומה כתוב בלי ואב, חימה. המים כעסו. למה? בנו של עולם. מה זה? עלה לו עובדי עבודה זרה, ועלה לו עובדי עבודה זרה. מה הבדל מצרים? למה נטביע את המצרים ולא את היהודים גם כן? בדמי חיי, בדמי חיי. איזה מצוות הצילו אותנו? סך הכל שניים. שני דמים. דם פסח ודם מילה. זה היה מספיק! אני יודעים, אני פעם אמרתי חידוש בסייעתא דשמיא, תשמעו כמה הוא אמיתי. למה שהם באמת לא התייאש מאיתנו? מה הסיבה? הרי אנחנו תכלס על הפנים. ומה יש לנו סך הכל שני מצוות? זהו. ומה עם שני המצוות הללו? דם פסח ודם מילה. למה דווקא את שני המצוות הללו קיבלנו? לא יכול הקדוש ברוך הוא לבחור שתי מצוות אחרות שבזכותם נצא ממצרים? תן להם תפילין, תן להם לולב. מה יש דווקא בדמי חיי? שאלה ששאלתי אותה פעם, בעלה לי חידוש נפלא. שהוא כמו אמיתי בסייעתא דשמיא. אמרתי, תראה, שבן אדם רואה יהודי ורואה גוי, היום בימינו, מה אנשים אומרים לך חילונים? מה זה? זה בן אדם, זה בן אדם. למה שלא יכול להתחתן עם גוי? מה ההבדל? מה, היא לא בן אדם? מה, אתם גזעניים? מה אתה יכול לענות לו? אז אנחנו, עם עם ישראל, יש לנו נשמה עליונה, וזה יש לו גוי, זה נפש בהמית בלבד. זה לא מתקבל להם באוזניים. שאל אתכם שאלה. אני בן אדם, ואתה בן אדם. נכון? אנחנו אותו דבר? לא. מה לא? אותו דבר, אני ואתה, אותו דבר. אותו גוף, אותו ידיים, אותו רגליים, כן. יש משהו שונה בינינו? כן, אתה יודעים מה? הדם שלנו לא אותו דם. זה שלו O פלוס, זה שלו O מינוס. אפשר לקחת דם שלי לשים למישהו אחר? אם זה לא דם תואם? בשום פנים ואופן לא. איך זה יכול להיות? הפנימיות שונה. אומר הקדוש ברוך הוא כביכול, תשובה לכל אלה שאומרים, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, בואו תראו את הפנימיות אם היא אותו דבר. אדם, בדמי חיי, תסתכלו פנימיות. היהודי אותו דבר כמו גוי? גם יהודי שהתקלקל, אומר הפסוק, אל תירוני שאני שחורת ששזפתני השמש. זאת אומרת, גם אם אני נהייתי שחורה, זה לא שאני נולדתי שחורה. אני השתזפתי. רבותיי, אדם שנולד שחור, הוא נולד שחור, אז הוא שיהיה שחור. אבל אדם שהוא היה עכשיו לבן, והוא עמד בים, עבד בים, והיה מציל, ונהיה בצבע של חציל, זה לא משהו שיחזיק מעמד אצלו. יעבור הזמן, הוא יחזור לעצמו. או כמו שאומר המדרש על הפסוק, אל גינת אגוז ירדתי לראות בי בנחל. אומר המדרש, למה ישראלים שילו לאגוז? מה מיוחד באגוז? אומר המדרש, זה המיוחד באגוז. אתה יודע מה מיוחד באגוז? רבותיי, לאגוז יש קליפה. אם עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, נפלה תאנה לתוך הג'ורה, מישהו פה מוכן לאכול אותה? חס ושלום. אבל אם אגוז נפל עכשיו לתוך ביב, תוך ג'ורה, אפשר לאכול? כלפח שלי, תוכו אכל קליפתו זרק, בפנים לא קרה כלום, האגוז, הקליפה הגנה. אומר המדרש, זה עם ישראל. גם שהם התלכלכו זה רק חיצונית בקליפה, כלף, פנימיות, שלמות. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, גם בברית, דמי חיי, גם בדם של הברית, דם מילה, וגם דם פסח. אם תסתכל על הפנימיות, יהודי נראה כמו גוי. הוא נולד עם אורלה. קלף את האורלה רגע. גלה את ההתרה, יהודי. תסתכל על הפנימיות שלו. אני אסתכל מה בחוץ. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש מאף אחד. גם לא מאנשים עובדי עבודה זרה, וגם שנמצאים בשפל המדרגה. אם שק שמיים שמעת, איך אומר רבי נחמן עליו השלום? ציישר לי נקע. שק שמיים, אפילו שתעלה למעלה במדרגות, שם, זה עדיין שם, זה רחוק. אינקה זה הרבה יותר קרוב, בשאול דווקא זה הרבה אינקה. הקדוש ברוך הוא שמה ביתר סט וביתר עוז להרים את האדם, לתת לו יד. אז השם לא מתייאש מאיתנו. אז למה אנחנו נתייאש ממנו? מה יש לך להתייאש? מה? אם תתייאש, כן תרוויח משהו? הרי לא, ודאי שלא. אז מה יש לך? רק להרוויח. מה יש לי להפסיד? אתה טוען שאין לך מה להפסיד. אם אין לך מה להפסיד, אז אולי לפחות תרוויח משהו. תלחם על משהו, אולי תשיג קצת. למה להתייאש? יאוש שלא מדעת.
הקדוש ברוך הוא, רבותיי, לא מתייאש מאף אדם. שום אדם. והקדוש ברוך הוא קורא לנו בנים, בנים אתם לשם אלוהיכם, בני בכורי ישראל. מה? בני בכורי. אתם יודעים איזו חשיבות זה המילה בכור? ולמי הוא קורא את זה? לבנים שובבים שנמצאים במצרים ועושים מעשים כאלה של עבודה זרה, הם עובדים לכבשים. כך כתוב, משחו, קחו לכם איש שה לבית אבות, משחו רש"י אומר חז"ל, מה זה משחו? משחי ידיכם מעבודה זרה. הם היו עובדים עבודה זרה. אבל הקדוש ברוך הוא לא התייאש מאיתנו. ותגידו לי, חס ושלום, הוא טעה בבחירה שלו? מה יצא לנו בסיני? איזה עם הוא קיבל? יש עוד עם כזה בעולם, דומה לעם הזה, שהלך ומסר נפש במשך דורות, נשרפו ונטבחו על קידוש השם, ולא ויתרו על השם יתברך. איפה יש עוד עם כזה? אין דברים כאלה בעולם. לא היה ולא יהיה. לא סתם הקדוש ברוך הוא בחר בנו. ויש לו בחירה טובה, השתבח שמו ויתן אלעד. הוא יודע מי זה עם ישראל. עם ישראל יודע מי זה השם. ואנחנו, רבותיי, יש לנו לשמה חלק אלוקה ממעלה, מחוברת ומפמפמת. מפעמת אלוקות. כמו שיש קשר דם בין אבא לבן, וגם אם הם לא מכירים אחד את השני, והם נתנתקו לפני שנים, אוטומטית הם משכו אחד לשני, כך הבן נמשך לאבא. היהודי, שהוא הבן של הקדוש ברוך הוא, נמשך לאבא, מכוח אותה נשמה שאתה נפחת בי. מן דנפח, מדילה נפח, מתוכיותי נפח. אתה ממש חלק אלוהים ממעל. זה לא חס ושלום איזה מליצה, אומר בעל התניה. ממש חלק אלוהים ממעל. אז איך יכול להיות שיהודי לא יהיה לו התנוצצויות כאלה של אהבה לשם וגעגועים לשם ופתאום רגעים של הרהורי תשובה? זה היהודי, זה הניצוץ האלוקי הטמון בו. ישראל עלו במחשבה. מה זה עלו במחשבה? כמו שבמחשבה, שם זה הזרע אצל האבא, במחשבה, במוח, וכך זה יורד בדיוק ככה, כביכול עם ישראל, ממחשבתו של השם ידבר. אז אתה ממש חלק אלוק הנימן, אז תבין כמה אתה שווה, אז אני אתייאש? תסתכל מה אתה. תסתכל בין מי אתה. כמו שכותב הרבנו יונה, בספרו שערי העבודה. המילים הראשונות שלו שהוא פותח את הספר. ראש, יש שם שערי עבודה מאחוריך? אני חייב לקרוא לכם את המילים. זה כל כך נותן, אני אומר לכם, המילים שלו בפתיחה שלו, זה משהו פלא. הרבה אנשים מכירים ספר שערי תשובה של רבנו יונה, זה כולם מכירים. שערי העבודה, אנשים פחות מכירים אותו. תשמעו מה שהוא כותב, תשמעו איזה מילים הוא כותב בפתיחה שלו. תשמעו את המילים הראשונות שלו. אני אקרא לכם רק את זה. הפתח הראשון. תשמעו איזה מילים, תגידו לי אם לא בא לכם לחבק את הקדוש ברוך הוא. הוא, הפתח הראשון הוא. זאת אומרת, הפתיחה שרק להתחיל לעבוד את השם. שידע איש העובד ערך עצמו. שמעתם מה שדיברנו שבוע שעבר? מה אתה שווה? ויכיר מעלתו ומעלת אבותיו, וגדולתם וחשיבותם וחיבתם אצל הבורא יתברך, וישתדל ויתחזק תמיד להעמיד עצמו במעלה ההיא. איזה מעלה? שאני בן של אברהם, יצחק ויעקב, כל הזמן לחשוב אני נסיך. ולהתנהג בתמיד, בכל יום ויום. יוסיף אומץ לקנות מעלות ומידות עד שתקרב בהם אל בוראו וידבק אליו. ואם היה ראשיתו מצער, מה שדיברנו כרגע, בהתחלה יהיה לך קשה, אחריתו יסגה מאוד. ויעשה אשר לו יבושו אבותיו מדרכיו וממעשיו, כפי כוחו והשגת ידו. חס ושלום, יוחד לא יבוא למעלה, אברהם יגיד לך, איי, איי, מה עשית, מה עשית, איך ביישת אותי. למה? אברהם יבוא לך, יגיד לך, כפר עליך, איזה יופי, נלחמת. היית ממש כמוני. איזה דור קשה היית. איך הצלחת בדור כזה? איך? ויצא לו מזה, כי כאשר יתאבד תאווה ויעלו בלבבו גאווה לעשות דבר שאינו הגון, יבוש מעצמו ויבוש מאבותיו. ישיב לנפשו ויאמר, אדם גדול וחשוב כמוני, היום שיש בי כמה מעלות טובות ורמות ונישאות, שאני בן גדולים, בן מלכי קדם, איך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוקים ולאבותיי כל הימים? תשמעו איזה מילים, מבין. ואם חלילה וחס לא יכיר מעלתו ומעלת אבותיו, שימו לב. אבל אחד שלא מכיר בזה, ולא חושב על זה, ואומר, אני, הנבואה פסולה. עין הקל יהיה בעיניו ללכת בדרכי הפריצים.
להיגלות נגלות כאחד הנבלים, למלות אהבתו בחיקו. כאשר אמר המשל, כל מי שאינו מתבייש מנפשו, אין לנפשו ערך בעיניו. איזה מילה. על כן האיש העובד השתדל תמיד להשיג ערכו, וערך הצדיקים והחסידים ומעלתם, חשיבותם וחיבתם, לפני השם יתברך ודבקותם. ויבין וישכיל וידע, כי יוכל להשיג מעלתם וחשיבותם וחיבתם. כאשר, מתי? כאשר יעבוד כמותם כל ימי חייו, ועיתותיו ושעותיו ורגעיו, כפי כוחו והשגתו. כמו שנאמר, כי קרוב אליך הדבר מאוד, לפי חבר יוכל לעשותו. כי האל יתברך, שימו לב, זה מילים שתמיד אני משתמש בהם של רבנו יונה. של שורים, מה השם ביקש ממני דברים קשים? שימו לב מה אומר. כי האל יתברך אינו מבקש מן האדם, מבני האדם, כי אם כפי כוחם כאשר יתבהר בעזרת השם. וגם האבות! שמצמולים, זל לא עבדו כים לפי כוחם והשגתם. אף אחד לא עבד יותר מה שיש לו. מה שהיה להם זה מה שהם עבדו. אז לא נשקר את עצמנו. ולא נתייאש, ונדע שיש בנו את זה. פשוט לקחת את מה שנתנו לנו ולהשתמש בו. ברגע שנעשה את זה, אחים יקרים, איי, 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 גם את אימא יקרה, תדעי את הכוח שלך. את יכולה להיות בשלום בית עם בעלך, תוותרי. הוא צועק, את תצחקי. אשתך צועקת, אתה תצחק. תהפכו ויכוח לשמחה, לצחוק, דברו ביניכם. אם הבן שלך לא הולך בדרך טובה, להדפי אותו. תגידו, אני בן שלי, אני מאמינה בך. אני יודעת שאתה מסוגל, אני יודעת שאתה יכול. אל תדאג, תילחם, אני מבינה אותך. או, פה אתה לא, אתם לא תכירו. וכך זה עם, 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 עם בעלי מפעלים, עובד מעביד. תגיד לפועל שלך, תשמע, אתה צריך להיות יותר טוב, אני מאמין בך. לכן עם התלמידים, אני מאמין בכוח שלך, אני יודע מה אתה מסוגל. תמשיך! אל תיכנע. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, מי שלא שמע את הדיסק מעלת העידוד, מי שלא שמע את הדיסק מעלת העידוד, שהדיסק הזה נקרא בשם, איך השם שלו? כמו אוויר לנשימה. ממש כמו אוויר לנשימה. חייב לשמוע, אחרי שדיברנו על השיעור הזה, חייב לשמוע את זה. אבל אחד הדברים שאני אמרתי שם זה עידוד, זה מן שורש המילה עוד. אתה רוצה עוד? צריך עידוד. עידוד גם צריך עידוד עצמי. כל אדם צריך עידוד. ותראו, אפילו קבוצות כדורגל. יש להם משחק בית, משחק חוץ. מה זה בית חוץ? מה זה הלכות? לא, שזה משחק בית, יש לו אוהדים. שהוא שומע את האוהדים צועקים לו, זה נותן לו אנדרנלין. הוא מסוגל לעשות יותר ממה שהוא חושב שהוא יכול. הוא לא מאמין בעצמו, פתאום מאמין בעצמו, ופתאום הוא מבקיע גולים. הוא נמצא במדינה אחרת, צועקים לו, בוז! פתאום מרגיש הרגליים שלו כופות. הוא לא יכול להרים את הרגל שלו. הוא שומע צועקים טובת השניים, הוא מרגיש מסכן. אני חייב לספר לכם סיפור שסיפרתי שם, בזה אני אסיים. הגמרא מספרת, תקשיבו טוב מה זה קטע של עידוד. הגמרא מספרת שהיה איזה שינדלד אחד, מזיק אחד, עם שבע ערשים, שהיה מפרק אנשים, הוא היה בתוך הנחל. והיה היהודים, אנשים היו משתגעים כבר. היה איזה אחד אחר, עוד איזה ג'יני אחד, אבל הוא היה טוב, טוב עם בני האדם. אמרו לו, תגיד, מה יהיה אם הוא עושה לנו צרות? אתה לא יכול ללכת לפרק אותו בשבילנו. אמר להם, אני מוכן ללכת להילחם איתו. אני הולך להילחם איתו, אבל אני צריך אתכם. אנחנו נעשה. תעמדו בצד ותצעקו, דידה נוצח, שלנו מנצח. שמעתם? הוא רוצה עידוד. ג'יני רוצה עידוד. הם עמדו בצד, רבותיי, אלפים של אנשים, דידה נוצח. אמר, כשתראו דם במים, דעו לכם, חיסלתי אותו. וכך היה. הוא ניצח אותו. ג'יני ניצח עם עידוד. אתם מבינים? אז מה בן אדם? לא צריך עידוד. צריכים עידוד גם לעצמנו, לעודד את עצמנו, וגם לעודד את השני. ולדעת שבזה אנחנו באמת, כשאנחנו נעשה את זה כמו שצריך, ולא נתייאש, ונעודד אחד את השני, איש את רעהו יעזור, ולאחיו יאמר, חזק, מה זה חזק? אח שלי, אתה חזק, תמשיך, אנא, אני איתך, מה אתה נתייאש? תמשיך. אתם שמים לב לפעמים שאתם פתאום בזה ומישהו עושה לך איזה דפיקה אחת על השכר, יאללה אח שלי, השם יעזור, פתאום אתה מקבל איזה כוחות. מה קרה? מה הוא אמר לך שלא ידעת? כן, לדעת זה אחרת מאשר לשמוע את זה באוזניים, בוא נו, הוא מאמין בי. יש פה מישהו שמאמין בי. אפשר להצליח. אני אולי, אולי, אולי באמת אספר פה את הסיפור שסיפר הבן שלי רבי שמואל, שהשם ישלח לו רפואה שלמה, שהוא סיפר, אולי זה לטובת גם אלה ששורים אותנו עכשיו בזום, היה איזה יהודי אחד הולך בארצות הברית, הוא הלך ביד עם תיק, מלא מלא כסף, מלא כסף, ממש סכום עתק, מיליונים. ועצרו אותו ברחוב כמה קושים, שוד, כאילו, אם אתה רוצה לחיות, תביא את הכסף, ויאללה, תמשיך הלאה, במקרה הטוב ישאיר אותך חי.
אז הם, הוא אומר לו, תביא את התיק. אז הוא אומר להם, מי פה? נכון אתה? הוא מקצבי על אחד. נכון אתה המנהיג של החברה? הוא אומר לו, כן, למה אתה שואל? הוא אומר לו, לא, אתה נראה לי בחור רציני. אני יכול לדבר איתך? הוא אומר לו, כן. הוא אומר, תגיד לי, למה אתם עושים את זה? למה אתם שודדים אותי? הוא אומר לו, תשמע, אנחנו צריכים שתייה חריפה, אנחנו צריכים סיגריות, צריכים זה, ואין לנו כסף. הוא אומר לו, כמה זה עולה? כל זה. הוא אומר לו, $100. הוא אומר לו, כך, אני אביא לך $100. אתה נראה לי בחור רציני. כך. נתן לו $100, לא להאמין. לקחו את $100 והלכו. זה לא ימין. הלכו. בבוקר היהודי הזה הולך לבית הכנסת. הולך לברך הגומל. הוא יצא חי וישאר לו כסף. כן, לא מברכים הגומל על דבר כזה. כן, אני אומר את זה בעונייה. הוא הולך לבית הכנסת, פתאום מי מחכה לו בכניסה לבית הכנסת? הקושי הענק הזה, ראש החבורה. הוא אומר, כנראה עכשיו הוא התחרט, אחרי זה הוא רוצה את הכסף. בוקר טוב, בוקר טוב, כן, מה? מה? הוא תראה, אתה הבאת אתמול $100, וזה היה יותר מדי, נשאר לי $50, הבאתי לך עודף. פנה, זה כבר מתחיל להיות מצחיק, כאילו, מה, שודדים, עזרים עודף, אני צריך לקחת כל התיק עם $1,000,000. מה תגיד לי, מה זה הקטע הזה? אני יכול לשאול אותך, מה זה הקטע? מה להגיד לך מה הקטע הזה? אין דברים כאלה מה שקרה פה. הוא אומר לו, תראה, אני מגיל 17, הוא מספר על עצמו, אומר שהיום הוא בן 30, והוא מגיל 17 בפשע. זה, הוא היה ברחובות, זה מה שהיה, אין משהו אחר. הוא בפשע. הוא אומר, בחיים אף אחד לא האמין בי. אתה אתמול בלילה אמרת לי, תשמע, אתה נראה לי בחור רציני, אני סומך עליך, אתה לא מבין מה עשית לי, מישהו מאמין בי. קח את הכסף. קח את ה-50, נתת בי אמון, אני איתך באמון עד הסוף, קח. ומחזיר לו $50 עודף, תשמע, השתמשנו 50, הספיק. עודף משודד, השתבח שמו לעד. מבינים? אם לא מתייאשים בן אדם, מראים לו, אתם מסתכלו מה שקורה כאן, זה לא להאמין. הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו, וייתן לנו באמת להאמין בכוחות שהוא נתן לנו, וייתן לנו באמת לא להתייאש, רבותיי, ייאוש, זה מה שיצר הרע רוצה. הבעל שם טוב הקדוש כותב, תקשיבו טוב מה אומר הבעל שם טוב. יצר הרע לא רוצה עבירה. שמעתם מה אמרתי? לא רוצה עבירה. אומר, עבירה, שהוא נותן לך לעשות עבור עבירה, הוא מסתכן. במה הוא מסתכן? אומר, יכול להיות שהעבירה הזאת תהפך למצווה. הרי אם תעשה תשובה מהאהבה, זה יהפך למצווה. אומר, מה הוא מרוויח מהעבירה? את הייאוש שאחרי העבירה. אחרי העבירה, כתוב שם, אסר השטן מלפנינו ומאחרינו. מה זה מלפנינו? מי שעומד מאחוריי ומפניי, זה די, מה זה מחבואים? מה זה? לא! מלפנינו זה לפני העבירה. לפני העבירה, אומר לך, שטויות, מה זה אווירה? זה כזה קטן, מה אתה יודע? תעבר את זה, אחרי זה תעשה תשובה, מה יכול להיות? יאללה, נו! מה זה מאחרינו? אחרי האווירה אצל רבא אומר לך, חלי, כי זה חברה. אין לך חלק על הבא. אתה יודע, אתה גמור. אתה לא מבין מה עשית. אתה כופר בעיקר, אתה. אתה עזוב, תחיה בעולם הזה כבר, זהו, תיאש מהכל. תחיה כבר את מה שיש לך, לפחות פה תהנה, שם הגיהנום, במילי אין לך. אומר הבעל שם טוב, יצר, רוצה מהאווירה. את הייאוש יותר מאשר דבר עצמה, שמעתם? אז ייאוש זה דבר נורא ואיום. הוא מחוץ שלנו, כל אחד צריך לדעת, אני לא מתייאש ואימא. ברור להם יהיה בעזרנו, וזכה אותנו בעזרת השם לא להתייאש, ותמיד להאמין בו, ותמיד קבל השם חזק, ויאמין סביחה וקבל השם, נזכה לגאולה שלמה, ואמרה ואמנו, אמן ואמן, חזקו ותודה.